ההתמודדות שלך, נועה, אני עצמתי את העיניים, מיד מה שקופץ לי זה טונות של דברים שקשורים באזור הלילה. שם אני תקועה. ב-8 פונט על השעון היו מתייצבים בגן להשקפה. ההשקפה זה דווקא היו רגעים נעימים, כי היה איזה מין המולה כזאת של הורים שיושבים על יד הילדים ומספרים סיפורים. הבעיה הייתה שהיא ידעת שהיא עומדת להסתיים ושאתה תישאר לבד. אחרי שהיה נפרד ממני, הייתי ממש נפרדת ממנו דרך הצעדים, לא הייתי רוצה שהוא ילך. הוא מתרחק ומתרחק, ועד שהוא נעלם. זה חושך מוחלט, אין מבוגר, וממש היה הרגשה שהתנים מייללים על המרפסת שהיא הייתה פתוחה. זה יכול להיות שזה זיכרון סובייקטיבי, אבל אני זוכר שכל לילה מישהו בכה כל הלילה. הבכי השקט הזה זה בכי שקשה לי לשכוח, כי בכיתי בשקט במיטה כדי שהילדים לא יתעוררו. הרגשתי שאין לי שום סיכוי לחצות את הלילה בלי אמא. ואז נכנס הטירוף הלילי הזה שהייתי מקסימום נועלת נעלי בית, בדרך כלל אפילו זה לא, והייתי יוצאת אליהם. אני בעיקר זוכרת שאני הולכת ומנסה לא להיתפס על ידי שומרי הלילה. זאת אומרת שאני הולכת מעץ לעץ, מסתרת. היו לי דרכים. כל מה שרציתי זה לבוא ולשבת ליד המיטה של אימא שלי, ואפילו לא להעיר אותה. וזה לא שרציתי להיכנס למיטה שלה, וזה לא רציתי שתחבק אותי ותנשק אותי. זה לא זה. זה אפילו לא זה. זה להיות איתה. זה פשוט להיות איתה. לא ידענו שילדים אחרים מגרים עם הוריהם, ושאנחנו מהווים איזה ניסוי גדול.